אני אנסה עליכם דברים, אוקיי? אני אעשה יום נישואים של שירים שעוד לא שרתי כל כך לאף אחד, והם גם לא גמורים, אז אולי פשלות ופתאום לא יהיה לי מילים. יתוש עצל בן למלך משושלת עבדים ממרוקו חרטה ברטה אמר מוכתקוס הכל חרטה מה לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש וואלק דור בא ודור הולך ואת כולנו מזינים בתחת ואין שום חדש תחת המחת שדוקרת אותנו שלוש פעמים ברום הראשונה בלב כדי שלא יהיה לנו רגשות השנייה בראש כדי שלא יהיה לנו דאגות והשלישית בבטן כדי שנדע מה הוא פחד וכמה זה כואב המילים שאני אשאיר אותם עכשיו זה אחד הטקסטים שאני הכי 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 אוהב בעולם הזה ולצערי לא אני כתבתי אותו זה טקסט של אח שלי הגדול, איציק, האמיתי, מוך הגדול זה מקדיש לו אותו אני מתרגש מהטקסט הזה עכשיו אולי תבין שכדאי, העתיד עוד יגיד, החבר יספר שום חלום לא נשאר עוד בגדר אפשר, החלון כבר נסגר ועכשיו מאוחר כבר אמרו לך וסיפרו לך עוד לפני אשתך שר רחוק, רד עמוק, המצפן שלך הוא בלב שלך אבל לא אימנת כי פחדת וויתרת והלכת אחרי אחרים כספים, עבודה, יציבות נכסים והצלחת שמחרת את החיים שלך ועכשיו שאתה מסתכל לאחור מנסה לסגור את החור השחור שקוראים לו חיים לא שלך אז של מי? של כולם חוץ ממך של אבא שלך, של אמא שלך, הסביבה שלך שהחדירה לך את הדיסק השחור לשכל שלך, למוח שלך לא שברת אותו לראש שלהם, בפרצוף שלהם כי לא היית אתה, היית הם וגם פחדת ממנו וממנו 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 ואולי אתה עוד לא זקן אולי יש עוד מה לתקן והלב, הלב, הלב עוד פועם אל תפחד עוד מכלום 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 אתם מבינים שהדבר המופלא הזה עולה רק 1,700 שקל בחנות המכללה, 1,750 דבר מופלא עוד שיר, עוד ניסיון למשהו חדש? אוקיי, אז את השיר הבא כתבתי בתקופה של הקורונה אני מקווה שאני לא אזייף לחלוטין כי הוא קצת קשה לי, אני לא זמר אבל אני צריך עוד להתאמן עליו אז אם אני אזייף תסלחו לי פתוח הדילי ממקודם תני לי לחבק אותך לנשק אותך תני לי לאהוב אותך חזק לנשק אותך כי את בבידוד שלך אני בבידוד שלי אני רואה אותך ואת רואה אותי אז תני לי לחבק אותך לנשק אותך לנשק אותך כי את אז בוא נה בוא נה בוא נה בוא נה תחייכי את כל כך יפה פשוט רק תדברי את רוקדת בקצב יוצאת מהעצב אומרת חשיש זהו לא עשב זוהי זאתי יפתי בואי בואי אין על הפינה שלי עבר מן חבר הוא יביא בפינוקים לא חברים אנחנו החוקים זורק מטבע ארבע סיבובים נופל הכוסית שוטטה ושלוקים זאתי אף פעם לא מחבא את החשמל תן לבטריות או תגיע לחלל כמו מניה טובה היא רק עולה ועולה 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 אז תני לי לחבק אותך, לנשק אותך
אני בבידוד שלי, אני רואה אותך ואת רואה אותי. המילים באמצע זה חצי, חצי, חצי לטור. יאללה, שיר אחרון וג'ם? יאללה. אז את השיר הבא, שהוא גם חדש, אבל את המילים שלו כתבתי בגיל 16, את העיבוד כתבתי עכשיו, והוא יוצא די ציני, אז זה נחמד. כמובן ש... מה זה? אני לא שומע כאן כלום. רק את ה... שמו לי אקו, שזה זמר מזרחית. יש 90% גודנה, הגעתי מחדרה מפעלי צעצועים, שם ברחתי מהכלא לשלוט על הפשטרים, שוטה טבסקו זה עושה אותי חם. גבירותיי ורבותיי, אני לא בן אדם, אני בובה, אבל מגזע של איכות, שם דגש על הכמות, לא מתפשר על המהות. יש לי מג, גם כנוזי מקוצר, רובה לייזר שגנבתי מחייזר, 9 מילימטר הולך איתי תמיד, בזוקה וטילים אחי, אני מתמיד לחסל אנשים שמציקים לי נורא, לא ננקוט בשמות בגלל שאין לנו ברירה, אז בואו דגים, בואו בואו המונים, קוראים לי מוחה ואין לי חברים, כי חברים זה חרה, חברים זה דרק, חברים זה, זה סוג של, חברים זה חרה, חברים זה דרק, חברים זה, זה סוג של, שותה מלא קולה, הם קבעו לי פפסי מוחה, מדליק איזה קטנה, זה מספיק בשביל משפוחה, אני לא חנטריש, לא מסתול מחשיש, מעביר את הזמן עם בופר הפטיש, רוקדים מלא גגה, נותנים הכל בסטנגה, שאני עם בוף אני מרגיש ממש סבבה, הוא לא חנטריש, לא מסתול מחשיש, מעביר את הזמן גם עם דדי הפטיש, חברים זה אחלה, חברים זה כיף, חברים זה, זה סוג של כיף, חברים זה אחלה, חברים זה כיף, חברים זה, זה סוג של... זה שיר שנכתב בגיל 18, אל תקחו אותו ברצינות, אפילו לפני. נייס, יאללה, מי בליל נגיד? היי, אחת. יש לי בדיחה שסיפרתי אותה גם שנה שעברה, אבל יש כאן קהל חדש. מה אומר תקליטן? שבאות אליו מלא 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 בחורות ביחד. היי, היי, אחת, אחת. אתה יכול להגביר אותי קצת? גם על הבמה וגם בחוץ, כן. Thank you.
Thank you.